שבת שלום, זה פרשת אחרי מות, ואנחנו מדברים פה על אם זה היה פייר שבני אהרון מתו. כך המדרש שואל. המדרש מביא ראיה מקהלת. קהלת שם הם שואלים, גם כן במרד של קורח. היה איש שבא מהשמיים והרג אותם לפני שהארץ בלע אותם. אז איך צריך להיות שזה אותו עונש לקורח ולבני אהרון? ועוד שאלה, טיטוס הביא זונה לקודש קודשים, והוא נכנס ויצא מקודש קודשים בלי שום בעיה. איך צריך להיות שאהרון, בני אהרון לא יצאו? זה לא פייר. אז באמת השאלה היא התשובה, מפני שזה לא יכול להסתכל על כל הדברים, מבחינה יותר מדי קל, שזה simplistic, זה superficial, לא יכול להסתכל ככה. כי אנחנו לא מבינים איך השם מחליט, על מה הוא מחליט ומה זה... בשבילנו שנראה לא צדק, שזה כן צדק, זה באמת השאלה זה התשובה, שאנחנו לא מבינים, אבל מבחוץ יכולים להשוות זה וזה, אבל זה לא ככה. עוד שאלה שהקהלת מביא, זה שלמה המלך, כידוע, לפי המדרש והגמרא, שהוא הוציא אותו מהממלכה, והיה מלאך או משהו שנראה כמותו, היה מלך, והוא היה מסתובב ואומר, אני קהלת מלך ירושלים, ואף אחד האמין לו. אז הוא לא הבין מה עשיתי כל כך גרוע שקיבלתי את העונש הזה, והתשובה זה, מה עשית? כתוב, לא ירבה לנשים, לא ירבה לו כסף וזהב, לא ירבה לו סוסים, וכל המלאכה היה, לבן שלו, מפני שהמיסים היו כל כך גבוהים, מפני שהוא היה צריך לבנות, פלס לכל אחד שהוא התחתן, אז הם חתכו את המדינה לשניים, ליהודה וישראל, רק מפני שהוא לא שמע על החוקים שיש במיוחד למלך. וזה הנקודה השנייה, שלא יכולים לשוות צדיק שהשם רוצה ממנו יותר מאיש יהודי פשוט. כן, אז אם מישהו צדיק כמו בני אהרון, אז זה לא אותו דבר, השם לא שופט אותם באותו דרך שהוא שופט לכל יהודי. זה באמת הנקודה השנייה. אז זה איך שהמדרש נותן תשובה לשאלה אם זה פייר מה קרה לבני אהרון. שבת שלום.